חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. ואחת מהסיבות שהוא יפה כל כך, זה בגלל המנהגים. מנהג אחד שאנחנו נוהגים בו, זה דמי חנוכה. אותם כספים, מטבעות, שאנחנו נותנים בעיקר לילדים. אבל למה אנחנו עושים את זה? מסביר המגן אברהם, שנוהגים הנערים העניים לסבב בחנוכה לפתחים. ומוסיף על כך הפרי מגדים, שהסיבה שאנחנו עושים את זה, זה כדי לקיים את מה שכתוב בעל הניסים. להודות ולהלל לשמך הגדול. ואחת מהדרכים שאנחנו מודים, זה על ידי גמילות חסדים. כמו שהקדוש ברוך הוא גמל חסדים איתנו, והציל אותנו מגזרות היוונים, אנחנו גומלים חסדים עם אנשים אחרים, ונותנים להם צדקה. סיבה נוספת, מביא רבי מנחם מנדל שניאזר. והוא כותב שמנהג ישראל שבימי חנוכה נותנים דמי חנוכה לילדים, ומנהג זה קשור עם עניין החינוך כמו חנוך לנער. בחנוכה אנחנו חוגגים לא רק את חנוכת המקדש מחדש, אנחנו גם חוגגים את חנוכת לימוד התורה מחדש. הרי היוונים גזרו גם על לימוד תורה. ועכשיו אנחנו רוצים ללמוד וללמד, לחנך את הילדים שלנו, עושים את זה על ידי לימוד תורה מחדש, וכדי לעודד את הילדים ללמוד תורה, כותב האדמור מלובביץ', כשמחנכים אותו, הרי אז זורקים לו מאות. סיבה שלישית, מביא האדמור מבלז. השולחן ערוך פוסק, שאפילו אני המתפרנס מן הצדקה חייב בהדלקת נורות. והוא חייב לקחת כספי צדקה כדי להדליק נרות. ומסביר האדמור מבלז שהסיבה היא שהמצווה העיקרית בחנוכה זה כדי לפרסם את הנס. וכאשר אינו מקיים את המצווה, הרי לא מתפרסם הנס על ידו. וכל יהודי ויהודי חייב לקחת חלק בפרסום הנס. אבל מה לעשות שלא כל יהודי ויהודי יכול להרשות לעצמו להוציא כספים על שמן או על נרות שהוא זקוק גם לפת לחם. כותב האדמור מבלז כך, לפיכך נוהגים להעניק לעניים מעות חנוכה כדי שיוכלו לקיים את המצווה. אולם, בכדי שלא לבייש את מי שאין לו, נוהגים לחלק מעות חנוכה גם לשאר אנשים. אנחנו נותנים דמי חנוכה כדי לחנך את הילדים, לעודד אותם ללימוד תורה, מחלקים לעניים כדי שהם יוכלו לקחת חלק במצווה, ועושים את הכל בצורה שכולם יוכלו לשמוח בשמחת החג, להודות ולהלל על הניסים והנפלאות בימים ההם בזמן הזה. חנוכה שמח.